בשם השם נעשה ונצליח שיעור מיוחד, הלכות ערב פסח שחל בשבת, ליל הסדר יחול במוצאי שבת. השנה תשפ"ה, ערב פסח יחול בליל שבת, כשליל הסדר, כפי שהקדמתי, יהיה במוצאי שבת. כיוון שכך ישנם כמה וכמה הלכות חשובות והשלכות שנאמר אותם בשיעור החשוב הזה. שבת שקודם לכן, דהיינו, בשבוע הבא, פרשת ויקרא, ספר חדש. השבת הזאת נקראת גם שבת הגדול, דהיינו מקדימים את דרשת הגדול כל רבני ישראל וחכמי ישראל, ודורשים בהלכות הפסח, בבתי הכנסיות ובבתי המדרשות, למען ידע העם את המעשה אשר יעשון, ובפרט בשנה זו. מכירת החמץ, כפי שהזכרנו, מתבצעת החל מראש חודש ניסן, להזכירכם, ועד יום רביעי בלילה בשעה 10, דהיינו י"א ניסן, בשעה 10 בלילה. לאחר מכן לא יהיה ניתן לבצע מכירת חמץ, אלא למי שרוצה במקומות אחרים. אצלנו תתבצע המכירה כבר ביום חמישי בלילה עם הגוי, בעזרת השם, למי שנרשם והביא את המפתחות, את הטופס במלואו, וכמובן תשלום בסך 10 שקלים. יום חמישי י"ב בניסן תשפ"ה מקדימים בבוקר אחר תפילת שחרית ועושים תענית בכורות מוקדמת. כך פוסק השולחן ערוך וגם הרמו בסימן ת"ע בסעיף קטן ב'. להלכה הזאת ניתן להקל ולהשתתף השנה, בפרט שזה תענית בכורות מוקדמת, כי התענית בכורות במקורה הייתה צריכה להיות בערב פסח, והיות והשנה ערב פסח חל בשבת, דהיינו יום שישי, לא מתענים. כיוון שכך ראוי לכל בכור, ראוי לכל אדם שנוהג להתענות, לפתור את עצמו מהתענית על ידי שמיעה של סיום מסכת, או שיעשה סיום מסכת בעצמו, או לחלופין שישתתף בסעודת מצווה, סעודת חתן וכלה, סעודת ברית מילה, סעודת פדיון הבן, ובכך יפתור עצמו מהתענית. כמו כן, אדם שבנו הוא בכור, כמדי שנה היה נוהג עד שבנו יגיע לגיל מצוות להתענות, הבן, בשנה הזאת הוא פטור מלהתענות ואינו צריך להתענות בעבור בנו, אלא מספיק שיביא את בנו, שישמע את סיום המסכת, כפי שאמרנו, וכך גם יזכה להשתתף בסיום מסכת, והוא עצמו, כמו שהזכרנו, פטור מן התענית, למרות שכל שנה ושנה הוא כן מחויב. השנה אנחנו נוהגים להכניס את הפסח מוקדם יותר מהרגיל, ולכן חשוב להזדרז בקניות ובהכנות, לא לבלות ולבזבז את הזמן בסופרים שעות על גבי שעות, בדקות הסמוכות לחג הפסח, או בדקה ה-90 מה שנקרא לפני ערב שבת. את הכל לעשות מראש. אצלי כבר בבית, רובו כבר מוכן, כשר וראוי לפסח, כולל כל הקניות של צורכי הפסח. וככה זריזין כלל הוא מקדימין למצוות. את הקטנים אנחנו מזהירים לבל יכניסו חמץ בחדרי הבית, בשאר מקומות או דברי מאפה שמכינים במהלך הימים הללו ואוכלים, או שאר דברי מאכל שהם חמץ או תערובת חמץ, אלא מייעדים להם מקום בחצר הבית או בפינת הבית, ורק שם בסיום הסעודה כמובן יכבדו את מה שהותירו, את מה שאכלו, וישמרו להמשיך הלאה בשאר העניינים לכבוד חג הפסח. השנה גם בדיקת החמץ היא מוקדמת, והיא נערכת ביום חמישי בלילה י"ב ניסן תשפ"ה. לאחריה אנחנו אומרים נוסח הידוע בסידורים: כל חמירה דאיקה ברשותי, דלה חזיתה ודלה ביארתה, לבטיל ולהווה הפקר,
כעפרא דהרעה. כל חמץ וכל שאור שברשותי, שלא ראיתי ולא ביארתי, יהיה מבוטל כעפר הארץ. כך מביא מרן השולחן ערוך באור החיים סימן תמ"ד סעיף א', המשנה ברורה גם מביא את זה בסעיף קטן א' וב', וכמובן מרן רבנו יוסף חיים המכונה הבן איש חי בהלכות פסח בשנה א', פרשת צו, סעיף א'. יום שישי, י"ג ניסן תשפ"ה, מותר בעשיית מלאכה עד חצות כמו כל ערב שבת. מתפללים בבוקר תפילת שחרית, ובבוקר בשונה משאר ערבי פסח אומרים מזמור לתודה, מה שלא נוהגים לומר לחלק מהפוסקים בשנים רגילות. אחר התפילה ישתדל כל אדם לסיים את לימוד 2 מקרא ו1 תרגום כהרגלו. לאחר מכן הולך וסועד את ליבו בפת שחרית, ובסיומה ישתדל ללכת ולשרוף את כל החמץ יחד עם 10 הפתיתים שהותיר וכיסה אותם אחר הבדיקה מיום חמישי מהבדיקת חמץ שעשה. כך מובא גם בדברי הגמרא בפסחים, גמרא יסודית, דף מ"ט. יש שם מחלוקת משולשת, מי שירצה יוכל לעיין שם לראות, בין רבי מאיר לבין חכמים לבין רבי אליעזר בר רבי צדוק. לשריפה הזאת אנחנו נוהגים להוסיף עוד תשמישי מצווה, והם פתילות הציצית שלא נגנזו, לולב, יש שמשליכים את הלולב עצמו אל תוך תנור אפיית המצות, ויש בזה סגולה, כך כותב בספר נטעי גבריאל בשם רבותינו בני אשכנז והאדמו"רים בעלי החסידויות השונות. ויש שנהגו לשורפו יחד עם ההדס והערבה בשריפת חמץ. בנוסף לזה, למי שלא שרף את פתילי נרות השבת ואסף אותם כל ימות השנה כולה, ובהם קדושת נרות השבת והדלקתם וברכתם, וכמובן גם פתילות של ימי החנוכה, 8 ימי החנוכה, למי שלא נוהג לשרוף אותם כמו אדמו"רים בזאת חנוכה, יש רואים בלילה, יש רואים דווקא ביום, בערב דהיינו לאחר שקבעו, כן? ביום למחרת של זאת חנוכה, אז נוהגים להביא אותם אל מדורת שריפת החמץ, ושמה שורפים את החמץ יחד עם כל שיירי המצווה. כתב השולחן ערוך בסימן תמ"ד סעיף א', אור החיים, הלכות פסח. משיירים מזון 2 סעודות לסעודה ראשונה וסעודה שנייה של יום שבת בלבד. הנהוג ביותר והטוב ביותר זה שהאדם ידקדק בדיוק לדעת כמה כל אחד ואחד מבני ביתו סועד ואוכל את הלחם או את הפיתה, ולפי זה, זה מה שהוא יקנה וירכוש בעבור אותם סעודות השבת, סעודה ראשונה ושנייה. וכמובן גם בעבור מה שהוא רוצה לאכול ביום שישי. כך פוסק הרמב"ם בהלכות חמץ ומצה ג' וכן השולחן ערוך באור החיים בסימן תמ"ד סעיף א'. כמו כן, יש לשייר את החמץ שמשאיר עבור הסעודות במקום ידוע ומוצנע, שמא ישכחנו ולבל ייקחנו עכבר או בעל חיים ויפזר אותו חס ושלום בביתו. לאחר שריפת החמץ ביום שישי, שעושים אותה גם השנה עד זמנה, שזה פלוס מינוס 11:30, 11:26, גג 12, השנה זה מותר, כן? כל היום כולו. אבל אנחנו נוהגים לעשות כפי שאנחנו שורפים כל שנה ושנה באותה שעה. ולמה? כדי שלא יבוא חס שלום בשנים רגילות, לא כמו השנה שחל ערב פסח בשבת, יבוא בשנים רגילות לבוא ולהיכשל ולשרוף את החמץ גם אחר זמן ביעורו, ואז נמצא שברשותו חמץ ועבר חס ושלום חס וחלילה על איסור חמץ. לכן את כולם הוא קומץ, שורף אותם בשישי בזמנו עד חצות היום, לאחר מכן הולך, יש המון מה להכין ומה להתכונן. ולכן, היות והוא לא אמר ביום שישי את הנוסח של כל חמירה,
כיוון שהוא עדיין משייר לעצמו מזון שתי סעודות, הן לאכילה בערב שבת או בשישי, והן לאכילה ביום שבת עצמו, קודם שעת האיסור של כניסת חג הפסח ואכילת חמץ, כיוון שכך הוא לא יכול לבטל את החמץ, כי עדיין הוא קיים ברשותו. גבי שריפת החמץ וזמנו, פוסק השולחן ערוך בסימן תמ"ד סעיף ב', וגם מביא את זה המשנה ברורה שם בסעיף קטן ט', ואומר לאו דווקא השנה, אלא בתחילת שעה שישית, כן, ישתדל כבר מה שנקרא ויעשה את הכל בזריזות. יום שישי השנה מותר בעשיית מלאכה, כמו שאמרנו, עד חצות היום. אמנם מצד אחד זה לא ערב יום טוב, אבל מצד שני זה ערב שבת, ולכן מה שנהוג לכבודה של השבת, הערת השבת שנכנסת מחצות היום ואילך, כך נוהגים גם בשבת זו. ולכן ראוי כל בעלי המלאכות לסיים את המלאכות מוקדם. ישנם כאלה שבכלל לא טורחים ללכת ולעשות מלאכות, אשריהם ואשרי חלקם, אבל ישנם אנשים שמחויבים, כמו הספרים, כמו בעלי החנויות, מקולות וכו', שצריכים אותם לקראת החג, ולכן אותם אלו אין להם ברירה, הם מחויבים, לכן ישתדלו הם בעצמם להכין את כל ענייניהם מוקדם יותר מהרגיל, או לחלופין למנות לשריפת חמץ שליח שיעשה בעבורם את השריפה, או שישכימו כמשכימי הנץ, ולאחר מכן ישרפו וילכו לעשות את מלאכתם גם עבור עצמם וגם עבור האחרים. בליל שבת, בסייעתא דשמיא השנה, אנחנו גם צריכים לעשות בערב שבת עירוב חצרות. את העירוב חצרות עושים עם שתי מצות. לוקחים שתי מצות עגולות ואומרים את הנוסח המופיע במחזורים של חג הפסח. יש גם שנהגו לעשותו בערב שבת חול המועד פסח. בערב פסח שחל השנה, לעשות את זה מיד לאחר תפילת מנחה של ערב שבת, לפני קבלת שבת. עושה את זה רב העיר, עושה את זה הרב המקומי, אבל לא לסמוך. לפעמים גם הם שוכחים, הם בני אדם. לכן כל אחד ואחד יעשה בעבור עצמו, וחייב לעשות זאת קודם בין השמשות. אחר זמן השמשות כבר אי אפשר לעשות. את תפילות השבת הזאת מתפללים כרגיל, ואומרים נוסח במה מדליקין, עדיין לא נכנס לו חג הפסח. סעודות השבת. הטוב ביותר לעשות את סעודות השבת כפי שאמרנו בפת לחם או בפיתה ולא במצה. ואף על פי שזמן איסור אכילת מצה הוא דווקא ביום של ערב פסח ולא בלילה, כבר ישנם הנוהגים ומחמירים על עצמם בלילה שקודם לא לאכול. יש כמה וכמה דעות בנושא. יש כאלו מתחילת החודש לא אוכלים מצה, יש כאלו מתחילת השבוע, יש כאלו דווקא מערב היום, ויש כאלו דווקא ביום עצמו, כפי שמובא בהלכה. וכל אחד כמובן יחמיר. לקטנים אין ברירה, מה תיתן להם? לטייל עם שאר דברים? אז אם מכינים עוגות מקמח מצה בביתם, אשריהם ישראל. אם לא מכינים, רשאי לתת להם מהמצות, ואין ראוי להחמיר איתם. את סעודות השבת נוהגים, כך כותב הבן איש חי, לאכול שלא בביתם, אלא בחצריהם, בפינת החצר וכו', ולאחר מכן דואגים לניקוי שיירי החמץ שבמקום ומנערים הבגדים, ואז רשאים להיכנס לביתם כדי לחוג לשמוח מה שנקרא בקדושת השבת, וללמוד ולעסוק בתורה. כתבו רבותינו בעלי החסידות שהשבת הזאת, שבת מברכין ושאר שבתות חג הפסח, מעלתם גדולה שאפילו אדם שהוא סתום ובלום יכול להשיג חוכמה עילאית מפאת קדושת החודש עצמו, ולהשיג ולחדש חידושים שלא חשב אי פעם שהוא יצליח לחדש, בפרט בשבתות הללו של חודש ניסן. זה מובא בשם גדולי רבותינו, ולכן כל אדם ואדם ישראל ישתדל לחדש חידושים ולהכין חידושים עבור ליל הסדר, סיפור יציאת מצרים וכו', שהכל יהיה כיד השם הטובה עליו, ולא לעשות את ליל הסדר שטורחים עליו
ימים שלמים ולילות בחיפזון, וכאילו שלא עשה מאומה, חס ושלום. את נרות השבת, למי שאוכל בחצר, ראוי שידליק בבית מנורה, שלא תכבה אותם הרוח, ישים אותם שמה, ושמה הם יישארו עד למוצאי יום טוב ראשון, דהיינו עד יום ראשון בלילה. יום ראשון בלילה הוא יוכל להכניס בחזרה בכל המועד את אותו בית מנורה שהותיר שמה, וכל זה כדי שיראה את אור הנרות קודם עשיית הקידוש, ואז יוכל לעשות הקידוש כתיקונו. אחר גמר האכילה, כמו שציינתי, מנערים את הבגדים, שוטפים את הידיים, ואז נכנסים לבית, ויוכל לגעת בשאר הדברים. את מקום האכילה, כמו שאמרנו, ראוי לכבד ולטאטא, אם המקום הוא מרוצף דווקא. כך כותב הבן איש חי, ניתן לכבד אותו ולטאטא במטאטא, יחד עם כף אשפה, ולהשליך את זה אל פח האשפה לא שלכם בבית, אל הפח האשפה שנמצא בכניסת הבניין. כך כותב הבן איש חי בהלכות פסח, שנה א', פרשת צו, אות ג'. יום שבת קודש, משכימין להתפלל ותיקין עם נץ החמה, כדי שיהיה לו זמן ראוי לאכול בנחת את סעודת השבת, ולומר את נוסח הביאור, ולא כשהוא דחוק וממהר ושוכח חס ושלום לבטל את החמץ שברשותו. השנה, סוף זמן אכילת חמץ ביום שבת קודש הוא בשעה 10 ו7 דקות. השתדלו עד 10 לסיים את הסעודה, זה כולל את כל שאר העניינים, דהיינו צחצוח שיניים בעדינות וכו'. ראיתי מרבותינו הפוסקים שכותבים שגם אלו שבדרך כלל נוהגים שלא לצחצח את השיניים בשבת, השתמשו במברשת רכה או בחוט דנטלי או בקיסם בזהירות כדי לנקות את פיהם משיירי החמץ, כדי שחס ושלום, חס וחלילה, כפי שכותב האריזה, לא יתערב חמץ בפיו ויבוא לאכול חמץ ומצה בלילה, כמו המעשה באותו חסיד. בשבת הזאת לא מעריכים בעליות, אלא עולים בדיוק מה שצריך במניין העולים 7. וכן לא מעריכים יתר על המידה בתפילות, במנגינות וסלסולין, אלא לעשות אותה כתיקונה, כדת וכהלכה. ומפטירין וערבה לאדוני מנחת יהודה וירושלים, כי מעולם וכשנים קדמוניות, ההפטרה שנהגו לומר אותה בשבת הגדול. לעומת זאת כתב הגאון מווילנה, זכותו תגן עלינו, אמן, שמפטירין בשל פרשת השבוע, כל אחד כמנהגו. אחר האכילה משליחין את המפה עם שאריות החמץ והאוכל לפח שברשות הרבים, ולא משליחים אותם לפח ביתו, כי רשותו של אדם קונה לו. ולכן צריך דווקא לפח הציבורי, ששם מה שנקרא זה מופקר והכל לא משתמשים בו. בשבת הזו, כפי שאמרנו, צריך להיזהר למי שיש בעלי חיים. כבר שבוע קודם לחג הפסח או יותר להקפיד לנקות את כל החמץ שנמצא, כגון תרנגולים, בלול, אם יש כבשים, פרות וכן על זה הדרך, שנוהגים לאכול כל מיני חמץ או דברי חמץ ודאיים כמו לחם וכו'. מסירים להם את זה ונותנים להם פתרון. אמר לי אלחנן ממו, אפשר לתת להם מצות. מרטיבים להם את המצות, אפשר לקנות להם מצות, ולא מצות של כפס, כן? קוראים להם מצות פשוטות כאלה וכו', ומרטיבים אותם, שוברים ונותנים להם את זה, ויש להם מה שנקרא גם הם מצות לחג הפסח, אמנם לא מודרות כמו שלנו, אבל יש להם גם הם לאכול, וצריך להקפיד על זה, כי במקום שיש עופות או תרנגולים, כדרכם מנקרים ומעיפים את הפתיתים או יונים וכו', לכן מראש לדאוג להם. גם שאר בעלי חיים שאוכלים, כמו כלבים, כמו חתולים, צריך לדאוג להם לאוכל, ללא חשש וללא תערובת חמץ. כידוע, כל הדברים שפסולים מאכילת כלב, אז הם ראויים לשימוש לנו. ואוכל של כלב הוא לא פסול לאכילת כלב. לכן מאוד ראוי לקחת דבר כזה, אני לא מאמין שיש כזה דבר בבד"ץ, אבל לפחות יש את זה בלי חומרים או מרכיבים שהם חמץ. את זה ניתן ליצור קשר ונמסור לכם בדיוק מה מתאים ומה לא. שאר שיירי הלחם, הפיתה, החלות שהכינו לכבוד שבת, כן?
אנחנו חוששים לטלטול שלהם בשבת, ולכן אנחנו מפוררים אותם פחות משיעור כזית, וניתן להשליך אותם בכבוד לאסלה בביתו, ולאחר מכן להוריד את המים. את זה אנחנו יכולים לעשות עד קודם לשעה רביעית. בשעות זמניות זה יוצא לנו בערך שעה 11:15, 11:20 לכל המאוחר, לא יותר מזה. בדיעבד, אם עשה עד סוף שעה חמישית, כגון שהתאחר וכו', אז אין לו ברירה, לא יכול לגעת בזה כבר, מכסה, כופה עליו כלי ושורף אותו במוציא יום טוב ראשון, או לחלופין שנותנו לגוי, מה שנקרא, כי לא אסור לטלטל את זה, את החמץ. דרך אגב, זה כבר שייך לגוי, עשינו את המחירה, המחירה מתחיל תוקפה מיום שבת בשעה 11:20. 11:23 כבר המחירה, מה שנקרא, מתחיל תוקפה, זה שייך לגוי. לכן לא להיות גזלנים, לא לקחת מה שלא שייך לנו ושייך לגוי, אחרת חס שלום ניקשל באיסור של חמץ בפסח. אם לא נותר, הכי טוב שבעולם. אם נותר, כמו שאמרנו הפתרון, יש כאלו שכתבו שיכול להשליך אותו לפח הציבורי ולשפוך עליו קצת מעט סבון או מעט אקונומיקה, שאז הוא פוסל אותו מאכילת בעלי חיים. בסיום אכילתו, לאחר שניקה את פיו, קינח את פיו, צחצח את שיניו וכו', אומר את הנוסח של כל חמירה, מה שלא אמר בשריפה ביום שישי, אומר אותו בשבת דווקא, שאז זמן כניסת ביעור חמץ וזמן כניסת הערת החג. כך כותב השולחן ערוך בסימן תמ"ד סעיף ב' באורח חיים, וכן כותב בעטרת צבי, שאם לא מבטל אותו הוא חוזר לזכות בו. מי כתב את זה שהוא חוזר לזכות בו? שולחן ערוך מפורש בסימן תל"ד, כותב שם, חמץ שלא ביטלת אותו אתה חוזר וזוכה בו, כדי שאדם לא ייכשל, מחויב להזכיר. לכן כל רב, כל אדם יזכיר לומר לראש הבית או לעקר את הבית אם היא הראש, לומר את נוסח כל חמירה, ובכך מפקיר את החמץ. הנוסח שונה מהלילה, בו אנחנו אומרים כדלהלן: כל חמירה וחמירה דאיקה ברשותי, דחזיתה ודלה חזיתה. בלילה אנחנו אומרים ודלה חזיתה, דחזיתה ודלה חזיתה, דביארתה ודלה ביארתה. בלילה אנחנו לא אומרים ודלה ביארתה. לבטיל ולהווה הפקר כאפרה דהרה, או לבטיל ולהווה כאפרה דהרה. ובפעם השלישית אנחנו מוסיפים את מילת הפקר, לבטיל ולהווה הפקר כאפרה דהרה. כך אנחנו אומרים ג' פעמים, ולאחר מכן יכול לומר חג, שבת שלום וחג שמח, כי כבר נכנסת לה הערת החג מעט קודם חצות. כן, כמובן גילוי דעת טוב לעשות. הפח הציבורי הזה, בכל אופן הוא משמש לארבעה או שלושה או שניים או אחד, או מי שגר אצלו והוא מזכיר לו חלק מהבית שלו, הוא משמש להם. אז אולי זה גם שייך מדין מה רשותו או חפציו של אדם קונים לו. לכן עושה כן גילוי דעת שכל מה שאני מכניס לשם בפנים אני לא מתכוון לזכות בזה, גם שזה ראוי לאכילה. יש כאלה בר מינן אוכלים מתוך הפחים, אז גם אם זה ראוי לאכילה אני לא מתכוון לזכות בזה, וכך כיד השם הטובה עליו זוכה ומכניס את הפסח כדת וכדין כהלכתו. לזקנים שיש להם שיניים תותבות שנשלפים, ראוי לנקות אותם לאחר מכן ביום שבת, על ידי שמה שמצחצח אותם עם המברשת בצורה מכובדת תחת ברז המים, ורשאי לערות עליהם מים רותחים מכלי שני או מכלי שלישי בצורה כזאת, לא מכלי ראשון שלא יתקלקל לו, יתעוות לו משהו שמה, והעיקר שינקה אותם כדת וכדין. אם מים קרים יספיקו לו, אז אין בכך שום בעיה, יכול לשטוף אותם היטב והכל בסדר. כבר ביום שישי צריך להכין את כל ההכנות, כל הירק הדרוש לבדיקה, חסה, סלרי, קרפס, לבני אשכנז שנוהגים במינים אחרים, את הכל צריך להכין, שיהיה הכל כמו שצריך, בדוק, שטוף ונקי. כשבמוצאי שבת ישוב מתפילת ליל החג, דהיינו תפילת ערבית,
מיד יוכל להתחיל את ליל הסדר כנהוג, כי הלכתו בלי לטרוח ובלי להתחיל רק את ההכנות הראויות לזה הלילה. ולכן בשבת עצמה אסור לבדוק אותם, ולכן יכול לעשות את זה כבר בשישי, כמו שצריך, מסודר, יעטוף את זה במגש, או ישאיר את זה פתוח אם לא רוצה שזה יקמש, וישים את זה במקרר, כדי שיהיה לו ראוי הכל לליל הסדר. בשר שמעלים על גבי השולחן, או זרוע שמעלים על גבי השולחן, גם אותם יש להכין מראש ביום שישי. רבותינו הקדושים נחלקו בדבר, אם מותר לצלות אותו במוצאי שבת שהוא ליל פסח או לא. יש בזה מחלוקת. דעה אחת אומרת אסור לצלות אותו. בלילה הזה לא אוכלים צלוי, ובפרט שאין בית המקדש קיים וכו', גזרה עומדת בעינה. הדעה השנייה אומרת, הוא יכול לצלות אותו במוצאי שבת מאש לאש, אבל על צד שהוא לא אוכל אותו בלילה הזה, אלא מתכוון לצלות אותו עכשיו, בשביל לאכול אותו למחרת. דהיינו זה לא ראוי עכשיו לאכילה, אלא בשביל יום למחרת, או בשביל לתת לבניו ובנותיו הקטנים, בזה אין בעיה. אנחנו נוהגים לעשות הכל מראש, לא מחכים לדקה ה-90. הכל מראש בשישי מכינים, וזה ראוי. גם הבשר שאנחנו קונים, כתבו רבותינו, שאסור להגיד בשר זה לפסח, כביכול מקבל קדושה, או הכבש הזה אני שוחט אותו לכבוד פסח, או העוף הזה התרנגול זה לכבוד פסח, אסור. אלא אנחנו אומרים, זה לצורך היום טוב, אנחנו מכבדים, לצורך עונג יום טוב וכו', ובכך אין לו שום בעיה. מי לימון, כפי שקודם הבן איש חי, או מי מלח, גם אותם יכינו מראש וישימו בתוך בקבוקון קטן או קערה, שיהיה מוכן בשביל מוצאי שבת. המחמירים שנוהגים לפתוח את כל בקבוקי השתייה, המים, היין, המצות שסגורים עם פלומבה, או שצריך לקרוא את הטיקט שלהם ואז לפתוח את הוואקום. כל זה צריך לעשות אותם כבר בערב שבת, דהיינו יום שישי, מחצות היום אחרי שסיים את החמץ תשרוף, יעשה את כל הדברים הללו. כמובן, אם רוצה לפתוח מה שנקרא את המצות, כן, ייזהר שלא יש שם איזה מדבקה, שאז הוא גורם חס ושלום לקריאה של האותיות. המדקדקים כמדי שנה בשנה ואופים מצות חצות. השנה מקדימים לאפות את מצות החצות, היות וערב פסח נפל ביום שבת, לכן מקדימים את מצות חצות לאפות אותם כבר ביום שישי. ניתן לאחר שהם מתקררים קצת מהאפייה לשים אותם בתוך שקית ולשים אותם במקפיא, ישלפו אותם מהמקפיא במוצאי שבת, מניחים אותם על גבי הפלטה והם יהיו חמות וטריות ויוכלו לאכול מהם את כל הכזיתות כנהוג. כל שאר הדברים הנצרכים כגון התבלינים עבור החרוסת, שאר דברי אכילה, שאר דברי בישול, עדיף וראוי ונכון להכין אותם מבעוד מועד או קודם ערב שבת עבור סעודת ליל הסדר. ואם לא הכין את התבלינים הראויים לחרוסת, אז יכול לדוך אותם במדוחה בשינוי במוצאי שבת, שהוא ליל הסדר, קודם התחלת ליל הסדר, כדי שיהיה עבורו את כל הדברים הראויים לצורכי ליל הסדר כנדרש. הפרשת חלב במצות שאנחנו עושים בקהילות פז, כבר הופרשו כדת וכדין. רק מי שרוכש ממקומות אחרים, בכשרויות אחרות, חייב לבדוק שאכן הפרישו מהם הפרשת חלה כדבאי כדת וכדין. או, לחלופין, מי שרכש מצות חצות היום, יבדוק וישאל לפני שהוא רוכש, האם הפרישו מהם, ואם לא, חייב להפריש מהם כבר בערב שבת את ההפרשת חלה כנהוג וכמופיע בסידורים את הנוסח. את הפתילות, את הנרות, לצורך השבת, להדלקתם, ולצורך יום טוב, ראוי להכין מראש פתיל צף עם השעוונית שלו, להכניס מראש עבור מספר הנרות שצריכים להדליק הן בערב שבת והן בפסח. במוצאי שבת, דהיינו ליל פסח, אי אפשר להכין את זה, את הדברים הללו, ולכן קודם לכן יכינו. כנ"ל לגבי נר ששבת, 48 שעות קודם לשים נר,
ששבת, שהוא מחזיק בזמן של 48 שעות, הוא כבר צריך לדלוק קודם הדלקת הנרות של האישה בערב שבת, כדי שאיתו היא תוכל להדליק, אם היא רוצה לבשל, או לחלופין אם היא צריכה להדליק את נרות השבת, להדליק אותם, את נרות החג, את נרות יום טוב במוצאי השבת אחר צאת השבת. מי שמשתמש בנרות שעבה ומדבקם בפמותים, חייב לעשות זאת קודם שבת, דהיינו ביום שישי, היות והוא יכול להיכשל באיסור ממרח אם יעשה אותם ביום טוב. ישים אותם, יחמם מתחת את השעבה ויתקע את זה, עובר על איסור ממרח. נרות של יום טוב של פסח, אנחנו חייבים לשייר בכמות כזו את השמן, שידלק לפחות עד סיום ליל הסדר, דהיינו שעה 12:44. כמו כן, את שעון השבת, כבר מערב שבת, יכוון שיהיה בשיעור ראוי, שיוכל לדלוק לכל ליל הסדר. אם בערב שבת הוא רגיל כבר לסיים את לימודו אחר סעודתו בשעה 12 בלילה, ליל הסדר הוא יותר ארוך, עד 1:30, 1:45, 2, צריך לספר ביציאת מצרים, זה ארוך, כל המדרשים, כל האגדתות של חז"ל, לכן ישייר את זה בעריכות, את החשמל, כדי שיהיה בעבורו. כמו שאמרנו, זריזין מקדימים למצוות, לא רק בהכנות של פסח, לא רק במצוות של הפסח, אלא גם בבישולי חג הפסח. אל תיתנו לאישה או לגבר המבשל לטרוח יותר מדי כדי שיגיע שבור, עייף ורצוץ לסעודת הפסח. תנו להם לחוג את חג הפסח כבני חורין. בן חורין, אין לך בן חורין אלא מישהו עוסק בתורה, אבל בן חורין במשמעותו גם האחד שלא טורח ומרגיש בן של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ולא צריך עכשיו לעמוד ולבשל וכולם יושבים יפים וסועדים סביב שולחן החג. צורכי סעודת השבת, יש להכין אותם גם קודם השבת, בערב שבת, וראוי לבשל את האוכל בכלי פסח, ולכן חוץ מהפיתות או מהלחם שאנחנו אוכלים שהוא חמץ, שאר כלי האוכל ושאר, אני לא מדבר על כלי האכילה שאותם עדיף לעשות חד פעמי, אלא אני מדבר על הסירים ועל המצקות וכולי, יעשה מכלי פסח דווקא. למה? או מחד פעמי, כן? זה פתרון נוסף, יש סירים חד פעמיים בכשרות טובה, שאפשר גם בהם מה שנקרא לבשל, ומיד אחר כך משליכים, כגון אם רוצה לאכול תבשיל של חמץ ודאי, בערב שבת או ביום שבת קודם השעה 10. למה? כי אחרת אנחנו נכנסים פה לבעיה, איך אני אנקה את שיירי מזון החמץ שדבוק לי בסיר? אני עובר פה על איסור של הכנה, מכין משבת ליום טוב, ואין לי שום צורך בסיר הזה. כל מה שהתירו חז"ל זה שיש לי צורך לאכול הסעודה הבאה, ופה כיוון שאין לי צורך, הסיר הזה הוא של חמץ, אז איך אני יכול לשטוף אותו, איך אני יכול להכין אותו? ולכן רבותינו נחלקו בדבר הזה, אם מותר בכלל לשטוף אותו, או שאסור. יש לכן הפתרון הטוב ביותר להכין אוכל של פסח, בכלים של פסח, ימזוג את זה לקערה שהיא חד פעמית, יגיש את זה על גבי השולחן עם צלחות וכפות חד פעמיים, ושאר כלים חד פעמיים לא הפשוטים, המכובדים, היקרים, ובזה מנע את עצמו מכל מיני איסורים וחששות, וככה טוב ביותר לעשות, וככה הוא מצא גם פתרון לסירים שלו, שלא יצטרך רק כך לנקות אותם, כי סירי הפסח, אם הוא נצרך להם, הוא יכול לשטוף אותם. לא עכשיו אמנם, במהלך צאת יום טוב, או לחלופין, אם הוא צריך אותם ליום טוב עצמו, הוא יוכל לשטוף אותם באותו זמן. אבל סירי החמץ לא יוכל לשטוף אותם, צריך לקנח אותם היטב, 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 ואז לשים אותם באיזה פינה, באיזה ארון וכו'. לא מכובד, לא ריח, לא מתאים. השולחן ערוך כותב, אין מבשלין לשבת זו דייסת חמץ, וכיוצא בזה. שולחן ערוך מביא את זה בסימן תמ"ד סעיף ג'. למה? כי היא נדבקת בסירים, הדייסה, ובשאר כלים. וניקיונה, כמו שאמרנו והזכרנו, מכין משבת ליום אחר. ואם עבר ובישל, יקנח את הדייסה, ואם אי אפשר לקנחו, יש להדיחו במים כדי להעביר את החמץ שעליו, כך כותב שם הרמו. גם תספורת ותגלחת. נוהגים לסדר את הזקן,
למי שנוגע בזקן או התספורת וכו', חייבים לעשות אותה קודם השבת. למה? אחר כך כבר במוצאי יום טוב ראשון אנחנו נכנסים לימי ספירת העומר. ולמי שיהיה מותר זה רק לג' בעלי ברית. אבי הבן, סנדק ומועל לא בכל המועד. אמנם, באבל מצינו הלכה שאם נפל לו סיום השבעה שלו בימי חול המועד, רשאי, מה שנקרא, להסתפר ולהתגלח. אני אקריא לכם את ההלכה החשובה הזאת מבפנים, שהיא גם יכולה להיות, חס ושלום, נוהגת בכל מיני אנשים. אדם שמת לו, מת. בין התאריכים י"ד באדר ועד יום שישי, זין ו' בניסן, במקרים הללו חג הפסח יחול בתוך ימי ה-30 של האבלות. וחג הפסח, אמרנו, מבטל את דיני ה-30, ונפרט מה מדובר. דבר ראשון, חג הפסח אם חל בתוך ימי ה-30 של האבלות, מותר לו בשנה הזאת, שערב פסח חל בשבת, להתרחץ וללבוש בגדים מכובסים ביום שישי, דהיינו ביום י"ג בניסן, לאחר חצות היום. אם הוא אבל על שאר קרובים, חוץ מאבא ואמא, מותר לו אפילו להסתפר ביום שישי י"ג ניסן לאחר חצות היום, למרות שלא תמו לו 30 יום. כך פוסק השולחן ערוך באור החיים, בסימן תקמ"ח, בסעיף ח'. מביא שם גם הביאור הלכה בדיבור המתחיל, שמותר וכו', יעיינו שם. מישהו חס ושלום אבל על אבא או אמא שנפטרו, אז החג לא מתיר לו להסתפר, למרות שהחג מבטל לו את דיני ה-30. כך פוסק השולחן ערוך ביורה דעה, בסימן שצ"ט, סעיף ד', ובאור החיים סימן תקמ"ח, סעיף ט', וגם יעיינו בשערי תשובה בסעיף קטן ו'. קדיש לדוגמה, לאבל, אומר אותו כהרגלו, פסח לא מבטל לו את הקדיש, אם זה על אחים או אחיות, שאר קרובים חוץ מאב ואם 30 יום, מיום הקבורה, אם זה לאבי ואימו כל ימות השנה, כך פוסק השולחן ערוך, וכמובן מביא את זה גם המשנה ברורה שם בסימן תקמ"ח, בסעיף קטן נ"ב. נוהגים לעלות לקבר בסיום ימי ה-30. אם זה חל חג הפסח במהלך מה שנקרא ימי ה-30, הדין הזה מה שנקרא מבוטל, ולכן יכול לעלות באיסור חג, שמה יבוא לידי בכי, זאת הסיבה, ואופציה שנייה, יעלה בסיום 30 יום מלאים מיום הקבורה, בתנאי שזה לא יצא בכל המועד. כך כתב בספר פני ברוך, שזה ספר על אבלות, בעמוד שצ"ו. בגשר החיים ניתן לראות את זה בעמוד ש"ח. אופציה שנייה של אבלות, אדם שמת לא מת ונקבר ביום ראשון בח' בניסן. במקרה הזה השבעה שלו נגמרת בשבת של ערב פסח, כהשנה. לאדם הזה אסור לו להסתפר או ללבוש בגדים מכובסים ביום י"ג בניסן, כיוון שהוא עדיין בתוך השבעה. כך נפסק להלכה בסימן תקמ"ח, סעיף ח'. מותר לו אבל להתרחץ בחמין ביום שישי בי"ג בניסן אחר חצות היום, כך מובא בביאור ההלכה שם בדיבור המתחיל דעה וכו'. דיני השבעה, האבלות של השבעה, מסתיימים אצל אותו אדם בשבת בבוקר, מצד המנהג. דיני האבלות נוהגים בשבת, אבל לא בפרהסיה, דברים שבפרהסיה לא נוהגים. ולכן הם מסתיימים בבוקר בסיום תפילת שחרית, ולכן אבל שכזה אסור לו לעלות בשחרית לתורה, אלא רשאי לעלות כבר במנחה. כך נפסק בשולחן ערוך ביורה דעה, סימן ת"ב, עטורי זהב בסעיף קטן ח'. גשר החיים מביא את זה בעמוד רמ"א. אם הוא אבל על שאר קרובים, חוץ מאבא ואמא שלו, מותר לו להסתפר בכל המועד, בבבם. כך נפסק בסימן תקמ"ה בסעיף ח'.
ולגבי מקלחת, מותר לו להתרחץ בכל ימי חול המועד, כך מביא המשנה ברורה בסעיף קטן למ"ח. אפשרות שלישית של אבלות שנוהגת בימים הללו של פסח. אדם שנפטר לו מת ונקבר בין התאריכים יום שני ט' בניסן ועד יום שישי י"ג בניסן, במקרים הללו חג הפסח פוגע באמצע ימי השבעה. מה עושים? תשובה רבותיי, אסור לו להסתפר ביום שישי לאותו אדם בי"ג בניסן, כי הוא עדיין מצוי בתוך 7 ימי האבלות שלו. כך נפסק להלכה בשולחן ערוך תקמ"ח סעיף ח'. להתקלח מותר לו בחמין לכבוד שבת. כבר ביום שישי י"ג בניסן, אחרי חצות היום, נכנסת טהרת שבת ויום טוב. כך מובא בהלכה בסימן תקמ"ח, בביאור ההלכה, דיבור המתחיל דהה שהזכרנו מקודם, רשאי יהיה להתקלח לכבוד שבת. ביום שבת אחרי חצות, כיוון שזה ערב פסח, יהיה מותר לאבל ללמוד תורה, מה שאסור לו במהלך כל השנה בימי השבעה. ללבוש בגדים מכובסים, מה שאסור לו בדרך כלל בכל ימי השבעה. לרחוץ את פניו, ידיו ורגליו במים חמים שהוחמו מערב שבת, שם אותם בסמבר וכו', רשאי לרחוץ איתם, כך פוסק המשנה ברורה בסעיף קטן למ"א ולמ"ו שם. ובכל המועד בטלו לו כל דיני השבעה, אבל נשארו עליו הדינים של 30, ולכן אסור לאותו אדם להסתפר בכל המועד, כך פוסק המשנה ברורה בסעיף קטן למ"ו יוין שם. בהמשך ימי חול המועד מותר לו לרחוץ את פניו במים חמים, כפי שהזכרנו, גם זה מופיע בשער הציון בסעיף קטן למ"ב. חג הפסח מבטל 7. ימי החג עצמם הם עולים כ7 ימים, ולכן מיד לאחר שביעי של פסח, סיום חג הפסח, עברו על האבל 14 יום מתוך 30 ימי האבלות שלו, שהוא צריך למנות אותם, ואז יש לו להשלים לאחר החג סך הכל 16 יום, ואז עולה לו למניין 30 יום. כך מובא במשנה ברורה בסעיף קטן מ"ב. בסיום ימי השבעה נוהגים לעלות לקבר. ביום הזה השבעה שלו, של אותו אבל, יוצא בשביעי של פסח. בשביעי של פסח לא עולים, לכן ידחה את זה ביום אחד ויעלה באיסור חג אל בית העלמין, ויש אומרים שידחה את העלייה שלו לקבר ולא יעלה בשבעה, כי זה מנהג, אלא יעלה סך הכל ב30, כך מופיע בספר גשר החיים בעמוד ש"ח. יום ה30 לגבי העלייה לקבר יש אומרים שהוא בתום 16 יום מהחג הפסח, שהוא ספר. כי חג הפסח אמרנו עלה 14 יום ועוד 16 יום ואז ה30. אז יש אומרים שיעלה אז לבית העלמין, ויש אומרים שיעלה בתום ימי 30 מלאים. כך הביא בספר פני ברוך על הלכות אבלות בעמוד שצ"ו. ונחזור בסייעתא דשמיא לענייננו לכם. אבל כזה ראינו שנופל לו ימי ה30 מהלך חג הפסח, רשאי להסתפר לכתחילה בערב פסח, כדי שלא ייכנס שהוא מנובל בשערות ראשו וזקנו אל החג. ומצווה לטבול ולרחוץ, ולטבול בערב שבת בחמין, והמדקדקים נוהגים גם לטבול גם ביום שבת. ומי שמשתמש בכלי החמץ ביום שבת קודש צריך, כמו שהזכרנו, להצניע אותם אחר השימוש קודם זמן הביעור, דהיינו עד השעה 11:20 כבר יצניע את אותם כלים. לכן עדיפות כלי פסח או סירים חד פעמים בהם ישתמש ויכין ללא דייסה של חמץ. הגעלת הכלים השנה היא מוקדמת, גם היא ניתן לעשות אותה מראש חודש ניסן ועד יום חמישי. אפשר, כמובן שצריך לדעת את כל הלקות הגעלת כלים, הן זה שעושה והן זה שמביא לו את הכלים. דהיינו כלי, צריך להמתין איתו 24 שעות, לנקות אותו היטב, להסיר ממנו כל לכלוך וכל רבב, הן מתחת למכסה והן מעל המכסה והן בסוגרים או בידיעות וכו',
לשפשף אותם, לנקות אותם היטב. היום בזמננו, ברוך השם כי יד השם רחבה, יש הכל, אמנם לא בזול, אבל יש הכל בהישג יד. ולכן הטוב ביותר והראוי ביותר לרכוש כלים מיוחדים לחג הפסח, ובכך לא יצטרך להסתבך וכו', ולהתחיל לנסות עכשיו לבדוק איפה עושים את העגלה הכי מודרת, איך עושים, אם זה טוב, לא טוב, איך עשו לי, הכל שיהיה כמו שצריך. לכן חוש חדש, תטבול אותם, וכך תוכל להשתמש בהם. ואם לא עשה ולא רכש חדש, יכול לעשות עד חצות היום של ערב שבת את הגעלת כלים. מנחה וסעודה שלישית. מתפללים מנחה גדולה ואין אומרים בצדקתך כמו בכל חודש ניסן. אחר תפילת מנחה מזדרזים לומר את סדר קורבן הפסח, שהוא וסגולת רבי שמשון מאוסטרופולי, וסדר מ"ב מסעות שמעלתם גדולה עד למאוד. תראו מה כותבים על זה רבותינו, דברים גדולים ונשגבים. ולאחר מכן יש הלומדים בהגדה של פסח כהכנה, וכך נהגו בני אשכנז. יש רבותינו שכתבו שאם רוצה לסחוב את המחזור שלו, של פסח, של יום טוב, בשבת, הוא חייב ללמוד מתוכו, אחרת אסור לו לטלטל אותו וכו'. ולכן מקומות שלא סומכים על העירוב, יניחו את המחזור שם כבר מערב שבת, בבית הכנסת, בתא האישי שלהם, כדי שיוכלו להשתמש בו במוצאי שבת לתפילת ערבית של ליל חג הפסח, שבה אנחנו אומרים גם הלל השלם בברכה פעם בשנה. שאומרים את זה בלילה, כן? זה הדגש של הפעם בשנה. כי יש עוד ימים שאנחנו אומרים אותו הלל גמור, אבל הדגש פעם בשנה זה בליל פסח. סעודה שלישית, אנחנו בבעיה גדולה. איך עושים? מה אוכלים? עד מתי אוכלים? איך לנהוג אותה לכתחילה? האם חייב לאכול? לא חייב לאכול? בואו ניכנס לשוונג של התורה הקדושה. יש לנו בעיות. בעיה ראשונה, לא יכול לאכול לחם אחרי צהריים בסעודה שלישית, כבר נכנס זמן איסור של אכילת חמץ וביעור חמץ. ב-11, איך יוכל עכשיו? זה אחרי חצות ואחרי מנחה. סיבה שנייה, קודם לזמן הזה אתה לא יכול לאכול סעודה שלישית, אז איך תקדים ותאכל? יש מגן אברהם בעניין. סיבה שלישית, זה סיבה שנייה, כן, סיבה שלישית, לא אוכלים מצה בערב פסח, שולחן ערוך פוסק. סיבה רביעית, יוצא אדם בדיעבד רק באכילת מיני פירות, או בתוספת של דגים ובשר בסעודה שלישית. אם כן, כיצד לנהוג? זוהי שאלת השאלות בשבת שחל במוצאיה ערב פסח. עליה נכבטו והבאנו 5 דעות בעניין שנפסקו כולם להלכה. כל אחד יבדוק את הדעה הטובה ביותר בעבורו וינהג אותה. הפתרונות מגוונים. פתרון ראשון, יש מתירין לאכול אחר חצות היום מצה שהיא מטוגנת, מבושלת. הרמב"ם כתב על זה דברים נוראים, רבותיי. אסרו חכמים לאכול מצה בערב פסח, כדי שיהיה היכר לאכילתה בערב. זה דבר אחד. ומי שאכל מצה בערב הפסח, מקין אותו מכת מרדות עד שתצא נפשו. כך פוסק הרמב"ם בהלכות חמץ ומצה ו' י"ב. היות ופסק זאת הרמב"ם, יש שכתבו שאין לאכול אפילו מצה מבושלת כל היום כולו. הרמב"ם היה מרא דאתרא דארץ ישראל, עוד לפני מרן השולחן ערוך. וכיוון שההלכה הזאת חמורה ביותר, יש הנוהגים ומתרחקים מכל האופנים של האכילה הזאת של מצה, אלא אם כן היא תכונה מערב שבת ומבושלת, שאז לא ניכר בכלל שיש עליה שם מצה. אופציה נוספת, רבותיי, נוטלים ידיים בבוקר לסעודה שנייה, קודם השעה 10 אמרנו, עד 10 יכול לאכול,
נוטלים ידיים לסעודה שנייה, אוכלים פת בשיעור של כביצה, כשמסיימים מעט מים ומברכים ברכת המזון. עד כאן עלתה לנו סעודה שנייה של שבת בזמנה. לאחר מכן שוב פעם נוטלים ידיים, ושוב פעם בוצעים על הפת ואוכלים בשיעור של כביצה, היא פת חמץ. אוכלים אותה עם תבשיל של חמין שהוא כשר לפסח, לא בכלי פסח, בכלים חד פעמיים, וכל זה לכבודה של השבת. בסיום של הסעודה הזאת, של האכילה, דהיינו השנייה בסעודה שנייה, יחשב לדעת המגן אברהם האכילה הזאת לסעודה שלישית בפת כראוי. כך פוסק המגן אברהם להלכה. רבותינו נחלקו בדבר הזה, ובפרט שכתב מרן השולחן ערוך בסימן רש צדיק א' בסעיף ב', ועוד כתבו רבותינו במשנה ברורה, אות כ"ב, כף החיים, אות למדלת, מרן הבן איש חי, בפרשת חיי שרה אות י"ד, שלא יוצאים בזה ידי חובת סעודה שלישית, כי היא נעשתה קודם לחצות יום השבת, וקודם לתפילת מנחה, ועיקרה אחר תפילת מנחה, ובפרט שאין שום עניין להרבות בסעודה שנייה בברכות. אז מה אתה עכשיו מרבה בברכות? נוטל ידיים, מברך המוצי, אוכל כביצה, מברך ברכת המזון, ממתין קצת, עוד פעם נוטל ידיים, עוד פעם מברך המוצי, על נטילת ידיים, אוכל עוד פעם כביצה, הוסיף לאכול חמין, אחר מכן עוד פעם ברכת המזון. מי יתיר לך להוסיף בברכות במקום שלא נצרך? ולכן, מה שנקרא הורידו, מה שנקרא, לא הורידו, כן, הסיטו הצידה את דעתו היפה, הפתרון היפה שנתן המגן אברהם. אופציה שנייה, רבותיי, אופציה שלישית, כן. יש שנהגו לאכול בסעודה שלישית הזאת תבשילים כשקשרים לפסח. היות ולפי הזוהר הקדוש, בשבת הזאת אין חובה של סעודה שלישית. הזוהר כותב בשבת שלא נותנים בה לחם, לא נותנים בה נהמה, אין חובה של סעודה שלישית. דרך אגב, הפסדנו את סגולת הביסים. אין לנו סגולת הביסים. לכן אנחנו מספרים את שלושת הסיפורים כדי שלא פרנוסה ביד רחבה. כיוון שלא יכול. כך כותב מי? הבן איש חי הקדוש באות ה'. הגאון כתב את זה בסעיף קטן ז', שעיקר הסעודה השלישית לפי הזוהר הקדוש היא בפת, ויונט ואין פת, אינך מחויב בסעודה שלישית. בבאר היטב ראיתי בשבת הזאת, בסייעתא דשמיא שישבתי ולמדתי, שכתב בשם האריזל, שרבי שמעון בר יוחאי לא היה אוכל סעודה שלישית בכלל, בשבת שחל בערב פסח, אלא היה יושב ועוסק בתורה ולא אוכל כלל. כי אין חיוב, אם אין חיוב, לא צריך לאכול שום דבר. אז מה יש חיוב? בכל רגע לשבת ולעסוק בתורה. וזה מה שהיה רבי שמעון בר יוחאי עושה, כך מובא בבאר היטב, תעיינו שם, תראו את זה. כמדומני זה סימן תמ"ד, סעיף א', אפשר לעיין שם. פתרון לדבר, מה יעשה בן אדם? חכם עיניו בראשו, יאכל כאין סעודה קטנה, שהיא בעוגה שקשרה לפסח, דהיינו, לקח את המצות, טחן אותם, עשה קמח מצות, עירב את זה, מה שנקרא עם יין, או מיץ תפוזים, וכו', עשה מזה מה שנקרא עוגה. ברכתה מה עכשיו? תהיה לא מוציא לחם מן הארץ, ברכתה תהיה בורא מיני מזונות. או שלקח מצה, וקטש אותה, כן, מערב שבת, ושם אותה בתוך החמין, כן? ואפשר להוסיף גם בשר, אפשר להוסיף ביצה, יש מרבותינו שכתבו שלא יאכל ביצה, כי זה זכר לקורבן חגיגה, אין לחשוש בדבר הזה, הביאו דעות בפוסקים, אין לחשוש בזה, ניתן לאכול. הוא עושה את זה בשביל כבודה של השבת. מוסיף לזה גם תפוח אדמה, עושה סעודה מה שנקרא מועטת, מוקדמת, מיד אחרי המנחה גדולה, הוא מתפלל מוקדם יותר, וכל זה למה? כי חייב לסיים את סעודת השבת השלישית עד השעה 3, כדי שיהיה תאב לאכילת המצה על הכזיתות, שזה אכילה של מצווה ממש בלילה של ליל הסדר שחל במוצאי שבת. כך כתב כף החיים בסימן תמ"ד סעיף קטן י"ח,
השולחן ערוך הביא את זה בסימן תמ"ד סעיף א', והרמו גם שם הביא את זה, וכן המקור לכך בגמרא, בתוספות, בפסחים, בדף צ"ט עמוד ב' ובדף מ"ב, והמשנה ברורה מביא את זה גם בסעיף קטן ח'. יש שנהגו לעשות קציצות קני דלח. זה מתערובת של קמח מצה, שטוחנו אותה עם ביצה ביחד, ומבשלים אותה בתוך החמין, או עם עוף, או עם בשר, עושים איזה משהו שנקרא מעדן, עליה מברכים מזונות, בסופו של דבר אם אכל זה, מברך על המחיה, ובכך פתר את עניין סעודה שלישית. דעה נוספת, כותבת יאכל דגים, כל האוכל דג ביום דג, כפי שמדייק המשנה ברורה, ביום דג זה הכוונה ביום שבת עצמו שהוא סעודה שלישית, יאכל דגים, גפילטע פיש, דגים רגילים, מה שהוא נוהג לאכול, וכן על זה הדרך, ואחר כך יוסיף בשונה מהרגלו, ויאכל מעט בשר, וכך יעלה לו סעודה שלישית. מרן הבן איש חי, זכותו תגן עלינו, הביא שיש לאכול מפירות 7 המינים דווקא. בשיעור של, יעלה לו לשיעור של ברכת מעין 3, ואז יברך ויזכיר, רוצה וחליצנו ביום השבת הזה, וכו', וסיים, ובכך עלתה לו סעודה שלישית. כן, גם זה מופיע בשולחן ערוך, בסימן רצ"א, בסעיף ה' הדבר הזה. ולכן, מנהגנו לעשות את הפתרון הבא. אתה לוקח קמח מצה, מערב אותו, מה שנקרא, עם מיץ פירות, כן, או מיץ ענבים, או לחלופין מיץ תפוזים, מכין ממנו, אופה ממנו עוגה. מברך עליה ברכת בורא מיני מזונות. לאחר מכן, יעלה על השולחן שלו דגים. יכול לעשות העוגה הזו מלוכה, יכול לעשות העוגה הזו מתוקה, מה שירצה יוסיף. יעלה אחר כך דגים, יאכל קצת מעט בשר, ולבסוף יעשה מה שנקרא אכילה של פירות מ7 המינים, כגון תמרים, כגון ענבים, כגון זיתים, ובכך יצא ידי חובת סעודה שלישית, ולא ישכח את עיקר המצווה, כפי שכתב הרשב"י, שזה לעסוק בתורה, זה יותר מהאכילה, זה האכילה הרוחנית של הנשמה. על הגוף אתה דואג הרבה, אבל מה עם הנשמה שלך? לכן בשבת הזאת מוסיפים ואומרים בה את דרשת שבת הגדול, כי שבת שנעשו בה ניסים גדולים, ובפרט שיש בה דרשה גדולה שהרב מבין. ולכן זה הפתרון הטוב ביותר והיעיל ביותר לעשות, ובכך מרוויח כמה וכמה אופנים, כמה וכמה שיטות. כפי שהזכרתי, את הסעודה שלישית חייב לעשות אותה עד השעה, מעט קודם שעה 10, שזה כ3 שעות קודם השקיעה. אם איחר, כמו שאמרנו, יכול לאכול בדגים או בשר או מעט פירות, וכל זה, שלא יאכל מזונות, כן? וכל זה כדי שיהיה תאב בלילה לאכילת מצות המצווה וכו' בליל הסדר, שהוא עיקר הלילה הזה. וזה כותב השולחן ערוך בסימן תע"א, בסעיף א', מצווה על האדם להרעיב עצמו בערב פסח. אנשים דואגים, מה אני אוכל? מה אני אוכל? תראו מה השולחן ערוך כתב. מצווה על האדם להרעיב עצמו בערב פסח כדי שיאכל מצה לתיאבון. ובערב פסח, כפי שחל להיות השנה בשבת, אם מרגיש רעב, לאחר שעה 10, הפתרון הוא שיאכל מעט פירות, כמו שאמרנו, או ירקות, אבל לא ימלא יותר מדי את קרסו מהם, אחרת הוא לא יוכל לאכול, ובפרט לאפיקומן, שנאכל על הסבה ולא על שהוא כבר חנוק, והוא דוחף אותו, חס שלום בכוח, שאז לא יצא ידי חובת אכילת אפיקומן. מי שנוהג לשתות יין בסעודה שלישית כמדי שבת, לא ישתה יין, יכול מעט, אבל לא להרבות. למה? מהסיבה שלא יאבד, חס ושלום, יין פותח את התאבון, ואז הוא יאכל, ואז יאבד את התאבון, נמצא מאבד את התאבון לליל הסדר. הכנות למוצאי שבת. יש להכין את שולחן החג כבר מערב שבת. ואם לא הכינו אותו קודם לכן, מיד בצאת השבת יכולים להכין אותו. אסור לאדם ללכת לישון ביום שבת, ולומר אני הולך לישון כדי שיהיה לי כוח לליל הסדר להיות ער.
יש בזה חשש של מכין עצמו משבת ליום טוב. ואפילו שנאמר ששנה בשבת תענוג, לכן ינוח בלי להגיד. אם הוא חשב, אני הולך לישון כדי שיהיה לי כוח, אל תעלו ולא עבר איסור. אבל לומר בפה זה אסור, כך מובא בספר חסידים, בסימן רס"ו, השולחן ערוך פוסק את זה להלכה בסימן ש"ז, בסעיף ח', המשנה ברורה בסימן רצ, סעיף קטן ד', והבן איש חי, זכותו תגן עלינו אמן, מביא את זה בפרשת צו, בהלכות פסח, באות ז'. ראוי ללמוד את כל ההלכות הקשורות לליל הסדר על בוריים. ישנם אנשים שכל שנה מהנהנים בראשם בשיעור שהם בקיאים גדולים, והרב שיושב ודורש בהלכות הסדר מרגיש שהוא שולחן ערוך מהלך. הם בטוח ידעו והבינו את כל השיעור, ואז שמגיעים לשעת מעשה, מתעלמת מהם ההלכה, מתעלם מהם הסדר, ומחפשים לחפף ולהגיע חס ושלום, חס וחלילה, לשולחן עורך, שהוא העיקר, ביתנם אלוהיהם, חס ושלום. לכן, את כל ההלכות בשיעורים שפרסמנו בשנים עברו, ובפרט בשיעור הזה, ילמדו אותם על בוריים, כיצד לנהוג את ליל הסדר, איך עושים אותו לכתחילה, בדיוק מה שצריך לאכול כדי שלא יהיה לו כאבי בטן במצות, ולא גירוי מהיין וחיכוך בגרון, ולא יתגאל מהחרוסת או מהקרפס, הכל בדיוק מה שצריך לפי ההלכה, ובלי להעמיס ולדחוף יתר על המידה. ותזכרו, תלמידי חכמים אוכלים, בטנם אוכל צדיק אוכל לסובה נפשו, אבל בטן רשעים תחסר. בגדי החג רשאים ללבוש אותם כבר במהלך השבת, בלי לומר שזה לכבוד החג, ואין בזה משום מכין משבת ליום טוב, אלא הוא לובש אותם כבר אחרי תפילת מנחה, אחרי סעודה שלישית, ובכך הוא מתחיל מה שנקרא מהארת השבת וקדושת השבת, עם בגדי החג ממשיך הלאה את קדושת השבת, עד לצאתה וכניסתו של יום טוב, ואיתם כמובן הוא הולך גם להתפלל את תפילת ערבית של ליל פסח ומוצאי שבת. מוצאי שבת ליל הסדר בתפילת ערבית, בדרך כלל נהוג להקדים אותה מעט, כדי שמיד יוכלו להתחיל בעריכת ליל הסדר כדת וכדין. בתפילה זה שונה מתפילת ערבית של יום טוב של פסח בשנה רגילה. אנחנו מוסיפים בתפילת 18 ותודיענו משפטי צדקך, ובסיום תפילת הלחש אנחנו אומרים הלל גמור בברכה תחילה וסוף בליל פסח. זו פעם בשנה שאנחנו נוהגים לומר בה הלל גמור בברכה. הנשים אחר צאת הכוכבים או אחר תפילתם, תפילת ערבית, שאחר צאת הכוכבים כבר יכולות להתכונן ולעשות את כל המלאכות המותרות ביום טוב בעבורם, כדי להכין ולערוך את כל הדברים הנצרכים לליל הסדר. אישה שנוהגת להתפלל, אישה שלא נוהגת להתפלל תפילת ערבית, כן, וחבל, טוב שתאמר ברוך המבדיל בין קודש לקודש, ולאחר מכן תוכל להתחיל את כל ההכנות, וכל זה רק אחר צאת השבת, לא קודם לכן. יציאה מבית הכנסת ראוי שלא להתעכב מיד איך שסיים את תפילתו, יהיה זריז ונזכר ללכת לעשות את ליל הסדר כדי להתחיל אותו בזמן ולסיים אותו מעט קודם חצות, שהוא כבר לאחר מכן, ואז ישב ויעסוק בתורה. ישנם שיושבים ועוסקים בתורה כל הלילה, ולכן הלילה זה נקרא ליל שימורים, לילה השמור מן המזיקים, אבל כל זה בהכנה שהכין את עצמו כדי לקבל את כל השפע הרוחני שנוהג בלילה הזה, וכל אחד לפי כוחו ולפי הכנתו. ויש מרבותינו שכתבו שגם את ההלל צריך להשתדל, שקוראים בהגדה, צריך להשתדל לסיים אותו קודם חצות הלילה. הדלקת נרות יום טוב תעשה מנר ששבת, שהדלקנו מערב שבת, שהוא נר של 48 שעות או יותר, ומדליקה האישה אחר צאת השבת, למי שנוהג כשיטת רבנו תם, אז מדליק לאחר צאת רבנו תם, מדליקים את זה בגפרור ארוך מצידו ההפוך של הגפרור, כן, גפרור ארוך, או מנר קטן, מדליקים ולאחר מכן מניחים אותו על כלי, כן, על צלחת, נרוסטה או זכוכית, והוא יקבה מאליו, אסור לקבותו.
האישה שמדליקה נרות מברכת בגדול ברכה אחת, כי ברכת שהחיינו יוצאת ידי חובה בקידוש שבעלה מברך, כשהיא גם בעצמה לשם שינוי משאר הקידושים אוחזת יחד עם שאר בני הבית המסובין על השולחן החג המפואר את כוס היין. ולכן נוהגת לברך ברכה אחת להדליק נר של יום טוב, ויש מרבותינו שכתבו שגם היא תברך ברכת שהחיינו, וכך נוהגות נשות בני אשכנז לברך גם הם שהחיינו בהדלקה עצמה. את הסדר של ליל הסדר אנחנו מתחילים באמירת הפיוט קדש ורחץ כרפס יחץ, מגיד רחצה מוציא מצה מרור כורך שולחן עורך, צפון ברך הלל נרצה, ולאחר מכן מתחילים קדש מילה במילה כדת וכדין, כל אחד אוחז בידו כוס עם היין המשובח. סדר הקידוש הוא השנה 5 ברכות. הראשונה היא ברכת היין בורא פרי הגפן. לאחר מכן הברכה השנייה היא קידוש אשר בחר בנו ברוך אתה השם מקדש ישראל והזמנים. לאחר מכן הברכה השלישית היא ברכת הנר על נר ששבת. אנחנו משם לוקחים מאש לאש מנרון קטן שהוא זוג שיהיה כדין אבוקה, ועליו אנחנו מראש הדבקנו אותו בצלחת קטנה מערב שבת, הכנו אותו יחד עם הפתילות והנרות, ועליו אנחנו נברך בורא מאור האש ונעביר שכל בני הבית יברכו. זה הברכה השלישית של הקידוש. הברכה הרביעית היא הבדלה המבדיל בין קודש לקודש, והברכה החמישית היא ברכת שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. הטוב ביותר, כמו שאמרנו, לשייך 2 נרות קטנים מודבקים בצלחת זכוכית או נרוסטה, מניחים אותם מערב שבת עבור ההבדלה של מוצאי שבת, שהוא ליל פסח, ליל הסדר. קודם הקידוש ידליק אותם, לאחר מכן יתחיל את סדר קדש, יאמר את הקידוש, ותוך כדי הקידוש יברך, ולא שהוא עכשיו פתאום נזכר תוך כדי הקידוש, והוא עושה כל מיני פיוטים ופזמונים, כדי שיביאו לו ויבינו מה הוא בכלל רוצה, שכולם אוחזים במשובחות את כוס היין בעמידה. בברכת אשר גאלנו, כפי שהזכרנו, יש לשנות ולומר השנה מן הפסחים ומן הזבחים, ולא כמו שאנחנו נוהגים כמדי שנה שאומרים אותם ההפך. כך פוסק המשנה ברורה בסימן תע"ג סעיף קטן ע"ב, והביא זה שם גם שער הציון בסעיף קטן פ' בשם רבותינו האחרונים, כיוון שחל ערב פסח בשבת אין מקריבין אז קורבן חגיגה אלא רק קורבן פסח, ועל כן צריך לשנות בסדר אמירתם, כן, שנאכל שם מן הפסחים ומן הזבחים, ולא מן הזבחים ומן הפסחים, כפי שאנחנו נוהגים כל שנה. ומה שאומרים הזבחים, הכוונה לקורבנות, הרי אתה לא מקריב היום קורבן זבח, קורבן תודה, אלא הכוונה היא לזבחים שמחר מוקרבים כביכול על גבי המזבח שהיו נוהגים בשנה שהיה חל ערב פסח בשבת. שולחן ערוך הרב, כן, רבי זלמן מילדי כותב בסעיף קטן מ"ט, וכך מובא גם בספר שערי תורה בסעיף קטן כ"ז, לא ישנה מהנוסח. מה שנהגת לומר כל השנים, תגיד אותו דבר מן הזבחים ומן הפסחים, ואל תשנה למין הפסחים ומן הזבחים, והכל יבוא על מקומו בשלום. כן, בסמים אנחנו לא מברכים בהבדלה הזאת, בקידוש הזה של ליל הסדר, היות ונפש היתרה שלנו נותרת וממשיכה משבת ליום טוב, ולכן כולם ירגישו את כל ההרגשות הטובות של הקדושה שאופפת אותם מקדושת השבת, שמאירה וממשיכה גם בקדושת יום טוב. במוצאי יום טוב אז אנחנו נעשה הבדלה, ואנחנו נברך רק על כוס יין בלבד, כנהוג וכפי שמופיע בשאר הסידורים והמחזורים. בקידוש בנוסח מופיע קידשת והבדלת, זה בברכת המבדיל. צריך להפריד בין המילים הללו, שלא הקדשת הבדלת, אלא קידשת והבדלת. אז יאמר אותה מילה במילה, הוא לא מכיר את הנוסח הזה בעל פה, יאמר אותו מילה במילה מתוך הכתוב וכולי. מאוד חשוב וראוי לשתף את כל בני הבית בקריאת ההגדה, בחידושים על ההגדה, בשמחה והודיה להשם יתברך. יזכנו השם
שהשנה הזאת בעזרת השם נזכה להקריב את קורבן הפסח בבית המקדש כדת וכדין וכהלכתו, ונזכה בעזרת השם לשפע גדול ולאכול מן הפסחים ומן הזבחים, אמן ואמן. ברוכים תהיו, פסח כשר ושמח.